צ'או וטוטי. אין אחד שלא מכיר הרייס, אבל הרייס רגיל זה הכי 2019. היום אנחנו הולכים לתת למנה כל כך אהובה טוויסט מיוחד ולעשות אותו בסגנון איטלקי. פסטו, עגבניות, סנוברים. בקיצור, תישארו איתי, אחלה של מתכון, בואו נתחיל. אתם כבר תגלו את זה לאורך הסרטון, ואני אגיד שהיופי במנה זה שיש בה בקושי מרכיבים ומאוד קלה להכנה. אני מתחיל בחיתוך של הירקות. אני לא חותך בצל, סגול או לבן, ועגבניה לקוביות קטנות, ומעביר אותם לקערה שבה אני ארבב את שאר המרכיבים. טיפ קטן לגבי העגבניה, כמה שיותר בשלה זה יותר טוב, יש בה יותר טעם ויותר מתיקות, בטח אם אתם מבשלים אותה לאחר מכן, כמו במקרה כאן, בהרייס. ואני עובר לשאר המרכיבים שארבב עם הבשר. צנוברים, שדרך אגב אפשר גם להחליף אותם באגוזי מלח, מלח, שהכי חשוב לשים אותו בפעם אחת, ככה פרקטיות זה המילה, ופלפל שחור, זה הכל. הבטחתי לכם הפעם מתכון פשוט וקל. שתי נקודות קצרות וחשובות. אנחנו רוצים נתח עם אחוז שומן יחסית גבוה, 20-25%, כמו צוואר, כדי שהבשר שלנו יצא עסיסי. נקודה שנייה, אני ממליץ לכם לבקש מהקצב שיתחן את הבשר פעם אחת בלבד. ככל שתוכנים את הבשר יותר, הוא עשוי לצאת גם דחוס יותר. מערבבים בעדינות את הבשר כדי לא לדחוס אותו יותר מדי, עד שמקבלים תערובת אחידה. אחרי שסיימתי לערבב את הבשר, אני עובר לשלב האחרון, ההרכבה של הרייס. אני לוקח פסטו, שהוא נותן לי את רוב הטעם במנה, אז חשוב שתקפידו על פסטו איכותי. אני פותח פה סוגריים. את הפסטו אפשר להחליף בצ'ימיצ'ורי ולקחת את זה למקום דרום אמריקאי. או אפילו בממרח עגבניות מיובשות. ולא, קטשופ שהתייבש זה לא ממרח עגבניות מיובשות. אני לוקח את הפסטו ובאמצעות כפית מורח על כל הדפנות הפנימיות של הפיטה. אתם רוצים שהפיטה תיראה ככה. אחרי שהפיטה מרוחה בפסטו, הגיע הזמן של הבשר. אני לוקח אותו בצורה הכי אסתטית שיש מהכלי ומכניס אותו לתוך הפיטה. לגבי הכמות של הבשר, כלל האצבע הוא עובי של אצבע, אצבע וחצי, וזהו, ככה עושים את כל הפיטות. לוקחים את הפסטו, מורחים בכל הדפנות הפנימיות של הפיטה, מכניסים את הבשר, ואת כל חצאי הפיטות שהכנתם מסדרים על תבנית. לפני שעוברים לבישול של הרייס, חשוב למרוח אותו בשמן זית. המטרה של השמן היא כפולה, לעזור לצריבה אחידה של הרייס, ולתת שכבה נוספת של הסיסיות כדי שהפיטה לא תתייבש. בגלל הסגנון האיטלקי של המנה, אני בחרתי להשתמש בשמן זית. אחרי שסיימתי למרוח את הפיטות בשמן זית, אני עובר לבישול של הרייס. אני בחרתי להשתמש במנגל, אבל אפשר לעשות בדיוק באותה השיטה על מחוות פסים, או למי שיש בתוך טוסטר בשרי. רק שבמקרה הזה של הטוסטר, אני ממליץ לשים שכבה דקה יותר של בשר כדי שהוא יתבשל עד הסוף. מחממים את המנגל או את המחוות לחום גבוה מאוד, מניחים את הרייס ולאחר מכן מנמיכים את האש לאש בינונית נמוכה כדי להספיק ולתת לבשר להתבשל. 4-5 דקות על הצד הראשון, ולאחר מכן הופכים את הרייס לצד שני לעוד 3-4 דקות. כמובן שהזמנים משתנים בין אחד לשני בגלל העוצמה של המנגל או המחוות. לסיום, הופכים את הרייס על הצד הפתוח שלו ל-2-3 דקות נוספות, בעיקר בשביל לתת צריבה וטעמים נוספים לבשר. אם הגעתם עד לפה, תעשו לעצמכם טובה ולכו תכינו לעצמכם הרייס כזה. מבטיח לכם שתהנו. בתיאבון.